בהירוך, שורה תחתונה, אם אתה פונה לבן אדם באופן ישיר, אתה תמכור יותר, נקודה. אז אם אנחנו יכולים לעשות איזשהו מסננת בשירותים שאנחנו נותנים, ולכוון אותם, במיוחד לאנשים ספציפיים. הפרד ומשול כזה, של למצוא מה המוצר שלך לגברים, מה המוצר לנשים, כן. כך, ותעשה אחד לנשים, אחד לגברים, את אותו סרטון, ותוציא אותו, אבל ממוקד... בירולים שונים. הכל, כן, אבל ממוקד ספציפי למין. מה קורה חברים, שבוע טוב לכולם וברוכים הבאים לפרק נוסף של זמן חשיפה, ואם שמתם לב, יש לי בערך פה סטאפ חדש, למה? כי צילמתי סטאפ מגניב לפני זה ואמרתי, אולי ננסה, והבאתי לכם אורח ממש לא חדש, הלו דוד, הלו דיוויז'ואל, הלו דודו, הלו דודי, הלו מיסטר די. היי. דיוויד. דיוויד. לא אמרת? לא נורא? אמרתי. אמרתי דוד. אמרת דודו, אמרת דאוד, אני לא יודע מה אמרת. היה דוד, כן, היה דוד בן היתר. מה שנקרא... הוא לא, זה חוק. אף אחד לא יקרא לי בשמי. תשמע, אמא שלך אומרת שזה סבבה שאני לפחות עושה דוד. זה נכון. זה התחלה. אני גם אומר. אני לא אומר דודו. כן. אני אגיד לך מה, איכשהו בחתונות, שאני מצלם עם דוד, השותף, אני קורא לו דוד, כדי להבדיל. והוא לא קורא לך דיוויד. לא, הוא קורא לי רק דוד. בשביל השאלה, קצת כבוד. אתה יודע, לפעמים אני מוסיף לך את הדוד, ולא דוד. זה כאילו אני מקדיש לך את זה, כאילו מעלה לך את זה, אבל לא משנה. קיצור, עזוב. בכל מקרה, איכשהו תמיד בחתונות, אני לא יודע איך, הכלה מגיעה וקוראת לדוד דיוויד. אני משלים עם העובדה שדוד לא ישתנה, יקרא לי דוד בעד עולם, הוא מציג אותי כאילו גם לקלות והחתנים כזה, היי, תכיר, זה דוד, הצלם של הערב, הבאתי אותו מהבוקר, איזה כיף. בסוף הערב הם קוראים לו דיוויד. למה? אני מוריד את הטבעות, למה זה יעשה לנו רעש כל הפודקאסט. מעולה, אין כמו לחשוב. אתה כאילו עשית לי מלא, ממש קצת שולחן ומלא הדרום, אבל בסדר, אנחנו נסתדר. מה שבאתי להגיד, התחלנו לקשקש שנייה לפני שהתחלנו להקליט, על יציאה מאוד מעניינת בכל מה שקשור בעקבות מה שאמרתי שצילמתי פה פודקאסט, כי צילמתי פודקאסט של שתי בנות שעושות דברים על שוויון מגדרי, ועלה לנו נושא שיחה מאוד מעניין על מה קורה אם אנחנו עושים את התוכן שאנחנו עושים, ומשווקים את התוכן שאנחנו עושים, מכוון בלשון זכר, בלשון נקבה, ואתה אפילו ציינת שהיה איזשהו מבחן שעשו, שכתבו את המבחן בלשון נקבה, והציונים כאילו הושפעו לפי זה. דרך אגב, לפי מה שהם אמרו, הבנתי שזה 5% כאילו בלחץ, כאילו זה כל ההבדל. 5 נקודות, כזה בלחץ, זה כל ההבדל. אבל, כמו שהם אמרו, אני מצטט את הדברים שהם אמרו, שזה יכול להיות 5% שמשפיע בין עכשיו אתה הולך להיות רופא או אינסטלטור, כאילו, זה בדיוק 5 נקודות האלה. מעניין. האמת שזה, הרבה מחקרים וכאלה זה... אותי זה לא מעניין, אוקיי? אותי מה שמעניין זה הנקודה שבאמת עניינה אותי, זה שאם אנחנו מתחילים לחשוב על תוכן שאנחנו עושים, ומפנים אותו לקהל ספציפי. אני אסבר את האוזן למי ששומע, אנחנו יודעים בשיווק שברגע שפונים לקהל באופן ישיר, אתה, את, זה מוכר הרבה יותר מאם אומרים אתם, באופן כללי, ודברים כאלה, ודיברנו על זה שבאנגלית יש את המילה you, שזה כללי. שזה פשוט כללי, זה פונה לכולם, בעברית אין לנו את הפריבילגיה, אנחנו צריכים או אתה או את, ודרך זה הגענו גם לזה שאת פונה לבנות, ופתאום מוכר, ובנות זה... גם ברוסית יש, זה כאילו גם נראה לי מילה אחת, למרות שמלא סרטונים של רוסים, כאילו מרגיש שהם מדברים לגבר, אני מנסה כאילו להיזכר, כי פתאום יש לי בלקאוט לרגע, אבל נראה לי שזה גם ברוסית, תי זה כאילו אתה, אבל שזה עובד גם אין את זה כאילו אני יכול להגיד תי, גם לבת. זה כמו you, ויש לה, אצל רוסים יש הבדלים בגילאים ובכבוד, משתנה, כמו אדוני נגיד, אז יש כאילו מילה נוספת לזה, אבל נראה לי שלרוב, למרות שהם מדברים, אני צריך להיזכר ולראות, נראה שהטון הוא מאוד גברי, דווקא, פחות נשי, אבל עדיין יש את המושג הזה, אבל זה לא רלוונטי. זה make sense אם אני חושב כאילו על כל מי שהגיע מרוסיה, עשה את העלייה, ואז טועה בפנייה, ואומר, אתה לבנות כאלה. כן, כי אותו סם שיט גם אמריקאים, וכל מיני כאלה, כל מי שיש להם, אתה יודע, הלשון זכר, לשון נקבה, אבל זה משנה לך את הכל, אבל בסדר, אנחנו לא הפודקאסט לשוויון מגדרי, אנחנו לא קשורים לזה. מגלשה בפתח. כן, אז
קיצור, מה שהתחלנו לדבר עליו, ואז אמרנו, בואו נתחיל להקליט, למה אנחנו שורפים נושאים. שנספר להם שהקלטנו את החלק הזה. לא חייב לספר, אני העברתי את זה כל כך יפה, כאילו זה לא קרה, למה אתה הורס לי? לא, אנחנו חושפים את הפדיחות, כי זה חלק מהקונספט. המצלמות הקליטו. הסאונד, אפשר לראות את הפודקאסט על מיוט. לא, יש סאונד, אני יכול להשתמש עכשיו, הרי יצא לפרמייר באופן רשמי, הסאונד אינהנסמנט, כאילו, עכשיו אני אתיישב זקוף, וגם אני אתפוס פחות חלל. קיצור, מה שנקרא באירוך, לא בקיצור, אני צריך גם להחליף את המילה בקיצור, כי כל פעם שאומרים בקיצור זה תמיד ארוך. זה כן. זה קטע חשוב. מתחיל חפירה. אם אני רוצה לעשות תוכן, או אתה רוצה לעשות תוכן, ואתה מחליט לפנות בלשון ספציפי, זה כי אני לא יודע, אני מקווה שהצלחנו להעביר את כל הנקודות שפספסנו אז, ששרפת, כי אני ניסיתי לעשות את זה חלק, ואתה הרסת לי. זה הלך טוב. ואנחנו מנסים לפנות לקהל מסוים, עלה לי איזשהו משהו, שאם אני עכשיו מוכר מוצר, אוקיי, בוא נלך אפילו לעולם שלך, סבבה, אתה צלם מוצר. אמת. אוקיי? ודוד מתקשר, מה, אני אכניס אותו לפודקאסט? בוא נראה. יאללה. תשים על המיקרופון, לא צמוד מדי, ואז יהיה אפשר לשמוע אותו. אנחנו בפודקאסט, ואני לא יודע איך לשים אותך על הרמקול, חבל מאוד, אז ביי, אתה מפריע לי. אני לא שומע אותך, אני לא יודע מה יש לי, משהו קרה היי דוד. ביי דוד. ביי דוד. אני לא שומע, חבל, ביי. הוא ניסה. לא משנה, ניסינו לעשות משהו מגניב, לא יצא. מחבר אותך לעולם שלך, אתה צלם מוצר, נצא מנקודת הנחה כזאת, ומה זה נקודת? אתה צלם מוצר. מוצר וסטודיו. ואתה רוצה לעשות, למשל, ליינים של קוסמטיקה, שזה מגניב, כי זה מצטלם יפה, זה אסתטיקה מאוד מסוימת, זה צבעים, זה לא הרבה בלגן, אפשר לעשות דברים לחלוטין, וזה קהל די גדול. וזה קהל גדול, אז אם אתה רוצה לפרסם, או לדבר, או לעשות, אל תגיד, אתה תפנה באט. כן, לחלוטין. זה הקהל הגדול באמת. יכול להיות שיש ליין קוסמטי של גבר. אבל יכול להיות שאנשי שיווק וכל מי שיושב שם, חלקם הגדול הוא נשים. אמת. ואני חושב שזה באמת יהיה נכון יותר. קוסמטיקאיות, עניינים כל קוסמטיקאיות וכל הדברים האלה, זה כאילו סיכוי הוא נשים. אז יכול להיות שדווקא כשאתה מנסה למכור לא שירות כללי, כי אני צלם מוצר, אלא שירות כללי ממוקד. אני חושב שבאיזשהו מקום, כאילו, אני לגמרי מסכים איתך, אני אקח את זה צעד קדימה. זה אפילו כאילו, תוך כדי שאני מדבר איתך, עולה לי כאילו שזה חכם מאוד, זה בסדר. לחלוטין, כי אני מאוד מסכים איתך, ואני אפילו אקח את זה עוד צעד, כאילו, לקצה, ראית את הפרסומות של המכונת גילוח לגברים, גם למטה ושטויות כאלה? שרצו ברשת. וויש? הטיפש הזה? לא יודע, יש כל מיני. נו. אפילו הם, שזה מוצר לגבר, שיווקו לבנות, תקנו לחבר שלכן. עכשיו, אוקיי. כאילו כל הפן השיווקי היה מתנה לוולנטיין, או מישהי שאומרת איזה כיף שחבר שלי משתמש בזה, איך יכול להיות שחבר שלך לא. אם נרצה בזה, נאהב את זה, לא נאהב את זה, בנות זה עם קונה. כן. אז מבחינה שיווקית, יכול להיות שזה יהיה מאוד נכון להתחיל את כל מה שאנחנו כרגע עושים באופן על עיוור, נקרא לזה. אם אתה רוצה להצליח בעסקים וכאלה, כי יש את הסרטונים האלה, לפנות דווקקא עם את, גם כשזה לא בהכרח לבנות. אז זהו, לרוב הם עושים את זה ברבים. זה עם אתם, כן. אבל אם אתם זה פחות אישי, זה פחות קונה, זה פחות ממיר. כאילו מצד אחד אתה יכול להגיד, רגע, אז אם אני עושה משהו שהוא נושא כללי, אז אני כאילו סוג של נאלץ לעשות 2, אבל with all due respect אפשר להחליף את הפתיח ובקטנה כמה מילים, במידת הצורך. האמת שבטיקטוק לחלוטין אפשר באמת, כאילו או טיקטוק, או אם אתה מעלה אינסטגרם, פייסבוק, נטו שיווקי, כאילו פרסום ממומן, אז נראה לי שאפשר להגדיר מי הקהל יעד, ואז להגיד רק בנות, ולשלוח את הגרסה לבנות, ורק בנים לשלוח גרסה לבנים. וכל מה שקשור לממומן, כן, בטח. כן. טיקטוק, פשוט אתה יכול לעלות כמה גרסאות, וכאילו, בגלל שזה עולה ב-for you, אז לאף אחד לא אכפת. תשמע, האמת, זה קטע שאתה יודע, אנחנו סתם זרקנו את זה בשיחת חולין, מה שנקרא, אבל אם אנחנו כאילו מנסים לחשוב על זה קצת יותר לעומק, תשמע, יש בזה, אתה יודע, כל פעם אנשים הולכים לכל הגורים האלה של השיווק, וכל זה, בסוף הכל פה. אתה יודע הכל. אתה פשוט משלם כסף שמישהו יגיד לך את זה בכל רם, אתה יודע הכל.
זה פשוט מדהים אותי, הדברים האלה כל פעם מחדש. אבל יש פה משהו מאוד חשוב. כאילו, אני פתאום עכשיו אומר לעצמי, הנה, דוד, שאנחנו רוצים לקדם את החתונות וכל מיני דברים כאלה, לא לעשות שום דבר זוגות אם אתם, את, זה קהל פאקינג יד. גם, כאילו... אפילו זה יתפוס גייז. כי אגיד, מה תוכית? חמודה, גם אני מתחתן. כן, קליפ מתוך השט הזה. גם אפשר כאילו ממש לראות על השיחות מחירה של דוד, כאילו אם ניקח אחורה את כל מישהו אי פעם נתן לו הצעת מחיר, אני כמעט בטוח שאם לא, כאילו, אם זה לא 100%, אז זה 90% שהקלות. דווקא אני שומע שהוא מדבר הרבה עם הגברים, כי כאילו כזה בראש כסף זה הגבר מדבר, אבל יש מצב השיחת היי שלום. זהו, התמחור יכול להיות שזה הגבר. יכול להיות שהשיחת היי שלום, לרוב היא נשים, ולא שווה בכלל לבזבז מילים ואנרגיות אם עושים איזה משהו, תפנו אך ורק לבנות. ואני מאמין אבל גם... או שאתה אפילו, אתה יודע מה, כמו שאמרתי לך על האיפור והדברים האלה, תשב, תחשוב עם עצמך, איזה מוצרים אתה עושה וכאילו, מה השירותים שלך, ותראה אם אתה יכול לחלק את זה למגדרים, בין אם זה לנשים מתאים יותר, או לגברים מתאים יותר, וכאילו, תכוון את התוכן שלך ככה. כן. אם ניקח חתונות לדוגמה, האמת שזה אחלה דרך לצמצם ולמקד את זה, אפשר לעשות הרבה תוכן שיווקי, לכוון אותו לקלה, ואז לעשות תוכן שהוא ממוקד חתן, כאילו... רוצה להרגיש גבר אחוז שרטוטה? כן, איך לבחור את החליפה לחתונה שלך, או דברים כאלה. שוב, הולך על אותו הקונספט, דיברנו עם המכונת גילוח המוזרה, לתת לקלה לבחור את החליפה. גם חבר'ה אוקיי, כן. אבל כאילו הם לא רוצות לראות, או שהם... אני חושב שזה יותר ב... אני כבר לא מכיר את הקונספט. אני חושב שזה יותר חשוב, לא לראות את הסמלה, כן, ועדיין הקלה כזה, אני בוחר את הכל, זה כאילו, ברמה של יש בנות שבוחרות איזה טבעת אירוסין, הוא יציע לה, כאילו. זה קיצון, אבל כן. יש, אני מכיר. יש הכל מהכל, אני בטוח. אבל כאילו חתונות זה קל. כן, חתונות זה קל, אני כאילו... יש לך בת בן. זה מה שהדליק אותי על זה שכאילו דווקא עליך בתור צלם מוצר, ושאוהב לעשות את הדברים האלה, כי כאילו אם עכשיו אתה מתחיל לעשות, למה אמרתי את זה? מלא. עבדתי עם יחסית הרבה כאלה שמתעסקות בביוטי וכל מיני דברים כאלה, או שיצא ככה שהן פשוט גדולות יחסית, כי זה לא כאילו איזה שהם מכונים קטנים ופרטיים, זה כאילו קצת יותר גדול, זה לא איזה מישהי, כאילו, יש לה חדר בבית, שיסבה אותו לאיזה מכון ביוטי כזה, אלא זה בדרך כלל כאלה שיושבות, ויש להם מטפלות, ויש להם דברים, לכולם יש איזה ליינון, ליין קטן שלהם, של מוצרי דחף, מסבונים שקר כלשהו, וכל מיני דברים כאלה. וכאילו, אני מנסה לחשוב, הרי זה גם משהו שאולי נדבר עליו בהמשך, אתה יודע, על זה שצריך למכור חוץ מהשירותים שלנו, לעשות מחירות, גם כאילו, בלי שום קשר. דרך אגב, סתם שתדעו שאנחנו במרתונים של פודקאסטים, אז אם תראו את הסטאפ הזה יותר מפעם אחת, או כבר ראיתם אחד כזה, אז זה בגלל זה. אם כבר מספרים הכל, זה פרק. כי אני לא יודע אם זה ייכנס לפרק הזה. אני משתדל גם לעשות לכם פרקים קצרים. אז כאילו, נגיד, הם תמיד משתמשות בהם בתור מוצר דחף במעמד הזה שאתה נמצא שם. דרך אגב, זה טוב שתשתמשי בסבון פנים הזה, כי 1, 2, 3. כן, כי הוא מתאים למה לא למכור את הסבון פנים הזה גם באופן נפרד, ולאו דווקא בחנות, ואז לעשות דרך איזה סרטון 2, 3, שאת עושה כאילו מעין פרסומת למוצרים שלך, למכור באופן לא פיזי, כאילו, פשוט מוכרת אונליין. אי-קומרס. אי-קומרס, בדיוק, של המוצרים שלך. ואני אומר לך, יש הרבה גדולות, יחסית. אתה לא מבין, אחי, אתה לא מבין באיזה רמה יש מלא מוצרים לאנשים, באמת. חוץ מאחת, נראה לי, והיא רק פתחה את המקום, וזה היה בבית, חוץ מאחת, לכולם היו מוצרים נלווים. אני מדבר איתך, לא הרבה, אבל נהיה לי איזה 7, 8 כאלה שצילמתי, כולם עם מוצרים נלווים. אז אם עכשיו סתם אתה, כאילו, אז אתם יכולים לקחת את הרעיון הזה לאיך שבא לכם, כן, אבל אני מדבר איתו, אז זה מה יש. עכשיו אני גם יכול לדבר עם האנשים האלה, כך, ותצלם להם איזשהו משהו שקשור לדבר הזה, ואתה טוב בדברים האלה, ואז אתה משתמש בלשון נקבה בסרטון שאתה עושה. כן, והתוכן שהשתמשתי בו כשיווק. ואני, כאילו, אנחנו בעולם כזה, שכאילו אנחנו עמוסים באחד גורים
1.5 של תוכן, ודוחפים לכולם שצריך לעשות וצריך לעשות וצריך לעשות, ויש מצב שיהיה, ספציפי על הנושא הזה, יש מצב שיהיה פרק בנפרד, אבל דוחפים כל הזמן לעשות, ואנשים כאילו מלא חדשים שנכנסים, או קולטים שצריך, קצת הולכים לאיבוד, והראשון שיבוא להם עם היציאה הזאת, כי כל הגורואים 1.5 האלה לא בדיוק מכוונים לדבר הזה, וזה מוצר שהוא קיים, זה לאו דווקא השירות. כן, זה מעניין. אגב, זה זמן טוב להגיד גם שאנחנו, זה הדעות שלנו, אנחנו לא עכשיו מומחים בשיווק בהכרח, אז אם לכם יש דעות, אתם ממש מוזמנים, אני כל הזמן מסתכל על זה על הפנים, אם לכם יש דעות, מוזמנים לחלוטין לרשום, אם אתם ביוטיוב או איפה זה עוד עולה. ספוטיפיי, או אם חתכנו מזה קטע לטיק טוק, אינסטגרם, whatever. נו רעיונות. כן. כאילו, תכתבו את הדעות שלכם, כי כאילו... מצד אחד אומר, אנחנו לא גאונים של שיווק, אני יכול להגיד לך שאני בתור בן אדם שעושה הכל לבד, עשיתי הכל לבד, לעולם לא שילמתי לשום גור, שום דבר, הדבר היחידי שפעם ראשונה, שנה שעברה עשיתי ממומן על משהו כאילו, וכן, הוא עבד, הוא החזיר לי את הכסף, ובדרך כלל אני שמתי פעם אחת, לא יודע, נראה לי שמתי 2,000 שקל, כן, היא עשתה עבודה מעולה, וכל הכבוד, אם אתם רוצים, אני אמליץ לכם עליה, תשלחו לי בפרטי, נשלח לכם, באמת, מי שעשתה עבודה באמת מדהימה, אני לא יודע אם זה בגלל שהיא מכירה אותי, שזה התודעת שירות שלה. אמיתי, כן, למרות שאיך שהבנתי ממנה, היא ככה לכולם, וזה כל הכבוד, לא מובן מאליו. מעבר לזה עשיתי הכל לבד. כל העסק, החתונות, העניינים, הכל הרמנו לבד. וזה כאילו, תפו מלח מים, עסק שעבר 2 קרייסיסים רציניים, קורונה, ועכשיו שלא סיימנו את הקרייסיס החדש, וזה לא מובן מאליו. אחי, אני מכיר מלא צלמים ומלא חברים שמכרו ציוד ופתחו בסטות. זה לא מובן מאליו. אז אתה יודע מה? לא סופר גורו, כי אני עושה תוכן על זה, אבל אני מבין לא פחות טוב מהם. איך אני איתך? לא פחות טוב מהם. כי יש לך בעיקר את הניסיון ואת הפרקטיקה. אז כן, אז תקשיבו. אם אני נותן רעיון, אז תקשיבו. לעומת מה שהוא אמר שאנחנו לא, כן, אני מבין. לא, אני אומר שזה בכל זאת דעה. זה הנקודה. כן, אבל הדעות שלי מבוססות על דברים שחוויתי. לחלוטין. אני פשוט אומר שזה פתוח גם, אני פתוח לשמוע פשוט דעות של אחרים. אם יש לכם רעיונות, זה מגניב. שתדעו שיש לכם הכל. אתם יודעים הכל. זה פשוט הקטן הזה, הדחיפה של לעשות. חזרה לנושא. אתה חושב אז מתוך זה? כי אני לא חושב שצריך, נגיד, מה המילה שאני מחפש? לנטוש, לעזוב, לוותר על שיווק גברי, במרכאות. לא אמרתי לא לוותר, להפך. אז מה שאתה אומר זה למצוא פשוט בתוך הנישה שלך. למקד. איפה המיקוד. רק בגלל הפנייה הזאת. אני אומר לך, כל פעם שאני רואה את הסרטונים באנגלית, שהם באים אליי you need, you have to know, you have to זבי, אבל פונים אליי ביחיד, וזה כאילו מרגיש שפונים אליך. לא יעזור בדין. כשאתה, עכשיו, תקשיבי, אם את רוצה, אפשר. זה הכל. או תקשיב, מספיק לעשות. אפשר ככה, לא משנה, סתם אני ממציא את זה. כן. אבל אני פונה, עצור הכל, עצור התהומו. אני פונה אליך. זה, איך שאתה פותח את הוידאו, יש לך, כל השטויות האלה שמדברים על ההוקים, בוא נעשה סלטה עם אפקט, כי עשיתי הוק. גם תמציאו מילה חדשה, תפסיקו לקחת מילים באנגלית ולהשתמש בהם, אוקיי? אוקיי. הוק. מה יש הוק? בוא נמציא מילה חדשה. תשומת לב. לא יודע מה, פשוט בהוק זה באחד וזה 2. לא משנה, כי אני משתגע מזה שכולם ראו את אותו סרטון ביוטיוב וכולם מנסים להיות חכמים. לא הנושא. כל פעם שאני, איך שאני פותח את זה, שימו, דליק אותי, אני לא יכול לעצור. קיצור, שורה תחתונה, באירוך, שורה תחתונה, אם אתה פונה לבן אדם באופן ישיר, אתה תמכור יותר, נקודה. אז אם אנחנו יכולים לעשות איזשהו מסננת בשירותים שאנחנו נותנים, ולכוון אותם, במיוחד לאנשים ספציפיים. הפרד ומשול כזה, של למצוא מה המוצר שלך לגברים, מה המוצר לנשים, כן. אני חושב שזה... אפילו גם, אתה יודע מה, אתה צלם פורטרטים, אוקיי? כך, בטוח שצילמת נשים וצילמת גברים. כך, ותעשה אחד לנשים, אחד לגברים, את אותו סרטון, ותוציא אותו, אבל ממוקד... בירולים שונים. הכל, כן, אבל ממוקד ספציפי למין. רק בגלל שהשפה שלנו היא לגת. כן. אין מה לעשות. מגדר, אם אנחנו, כאילו, זה היה נשמע...
מה? לא יודע, אמרת ממוקד למין, זה... זה אתה והראש שלך, אל תכניס את הדברים האלה אליי, אני לא יודע על מה אתה חושב, כל אחד והמחשבות המוזרות שלו, אבל באמת זאת נראה לי גישה הרבה יותר חכמה והרבה יותר טובה, ובאופן כללי, כאילו כל התקופה הזאת של, אני אנסה להכניס את זה לאיזשהו חלון כזה נורמלי, שאפשר להתקדם ממנו. אני, השנה, החלטתי לעשות איזשהו סוויץ'. מהסיבה הכי פשוטה שיש. אני כל כמה זמן, אתה יודע, יש לי את הגלים האלה של העבודה, העבודה שלי לא שוטפת כל יום, כל הזמן. יש לי כאילו גלים כאלה, זה לפי, אם זה קולקציות ושטויות, וזה לפי עונות, ואז כל החברות וכל הדברים האלה, זה כזה כשצריך, מה שנקרא. אז יש לי תמיד איזה פה שבוע ריק, פה שבועיים ריקים, דברים כאלה, וכשאני לא עמוס בדברים, אני מנסה ליצור תוכן ולקדם את עצמי. עכשיו, התוכן שאני מייצר הוא בחלקו טיפים ודברים, ובחלקו תוכן יחסית חכם, כי כאילו אני נותן ולוקח. זה כמו... חכם כאילו מבחינת עסקית. חכם מבחינת שאני נותן לך טיפ, סתם העליתי סרטון, איזה קל לעשות פודקאסט, תשימו ככה, סך הכל צריך לקנות באיזה 30-40 אלף שקל ציוד, וללמוד כמה שנים זה נורא פשוט. אז אם אתם רוצים, אני אעשה לכם. אוקיי? ואותו דבר יש לי ביוטיוב, שאני מסביר איך לעשות את הכל, את כל הכלים, ועל ההתחלה אני אומר, אם אתם תראו ולא תסתדרו, דברו איתי. אז כאילו, אתה יודע, אני נותן, אבל עם אופציה לקבל בחזרה. כן. וכל פעם שאני עושה את הפושים האלה, אני מקבל. אני אשכרה מקבל. והחלטתי השנה לנסות לא לוותר לעצמי, ולנסות ולהתמיד יותר. כן, עכשיו זו תקופה קצת עמוסה, בכל זאת 3 חודשים כמעט בקושי עבדנו, וכולם חוזרים לעבוד, אז קצת אני חנוק, אבל אני ממש מנסה, וזה אשכרה עובד. זה אשכרה עובד. ומצד אחד זה כזה דיסוננס קוגניטיבי. סתם, לא יודע, הייתי חייב לדחוף את זה פעם. אבל זה דיסוננס, אתה כאילו בהתלבטויות כאלה, כי אתה אומר, כולם אומרים, תעלה 20 סטורי ורילסים וביום, ואז אתה צריך, אתה יודע, כל האלה של מינימום 3-4 פעמים ביום, כל יום, אתה מחרבן, תעשה סטורי, היי, כאילו, תשחרר. כן, נכון, כן. אבל... לא ככה, כי זה מוגזם וישרף לך זה, אלא אם כן אתה סופר ורבלי וקל לך, אבל כן להעלות את הכמות. זה בסוף פאקינג תופס. כן, אם לא רואים אותך. אז לא רואים אותך. אז אין מי שיגיע, כן. ולא, איך קוראים לזה, למות על השלמות. כן, אני מה זה בהלקאה, אני פתאום התיישרתי וזה יראה מוזר, לא חשוב. אני מה זה בהלקאה עצמית על כל השיט. מה זה על כל השיט הזה? אני יודע שצריך לעלות, אני יודע שצריך לצלם, אני יודע שצריך ליצור תוכן. שזה גם מעצבן, אתה יודע? אבל זה המצב. אבל... כאילו זה המצב, אבל אני לא עושה. בסופו של דבר, בבוטום ליין, אני לא עושה מספיק. תפסיק לדפוק על השולחן. אני לא, כאילו... כן, אתה תערוך את זה. ואני אפילו לא יודע מה עוצר אותי עד הסוף. כאילו ברמה כזאת, אני... סתם, יש מוטיבציה. כיף לך לעשות את זה? כיף לי. אני בן אדם פשוט אני לא יודע אם זה עניין של פרפקציוניזם, כי מזמן שחררתי מה שזה יהיה פרפקט. כאילו רוב התוכן שלי, יש לי הרבה דברים שמפריעים, ואני אומר, זה מספיק טוב, תעלה את זה. שזה מעולה דרך אגב. זה כאילו, אם אני מסתכל לאחור, כל דבר שעשיתי, אחרי שעשיתי, היה לי מאוד קל לשחרר. אחרי שצילמתי משהו, וערכתי אותו, ואני אומר, זה לא מושלם, בסדר. תתמודד עם זה שזה לא מושלם, תעלה את זה. ולא היה לך נגיד את המחשבה של, וואי, למה התעכבת את זה כל כך הרבה? כי זה לא היה כזה מסובך? המסובך זה לא מסובך. זה הרבה פעמים נופל על מקומות של תירוצים של להקים עכשיו סט, ולמצוא את כל הדברים, ולהוציא מהתיק שמחר יש לי חתונה, שאני צריך להכין גם את זה. אבל זה גם, זה תקופות. זה לא כל הזמן, יש לך את ה-17,000 חתונות האלה וכל הדברים האלה. לא, זה לא כל הזמן. שוב, אני לא יודע על מה זה נופל. זה מתחיל כאילו לתסכל אותי אקסטרה. נגיד האחרון שעשית, שזה היה ממש יפה. מה זה האחרון? האחרון, מה ששלחת לי עם השעון. עם השעון. הוא עוד לא עלה. כאילו, אני מאמין שעד שזה יצא, זה כן עלה, השעון. עשיתי, עוד מעט יעלה. לא, אבל אתה, אחרי שעשית אותו, היה לך כיף, היה לך בזה, נהנית, אהבת את כאילו, את התוצאה. לחלוטין, אני לא הייתי עוסק בתחום הזה, אם לא הייתי אוהב את זה. שזה מוזר, כי כאילו הרבה, נכון, הרי מלא,
מלא צלמים וכל מיני דברים כאלה עושים את זה, ועושים את זה מתוך זה שזה התחיל כתחביב, והפך למקצוע. חוץ מנגיד צלמי מגנטים וכל מיני, אתה לא יכול, אין תחביב צלם מגנטים, זה לא מתחבר. אבל כשזה מצילום אופנה וצילום זה וכל מיני דברים כאלה, הכל כזה התחיל מלצלם את הכלב ובסוף עבר לדברים כאלה. למרות שגם צלם מגנטים אפשר, כאילו, אני יכול לראות את הדרך של צילמת חברים, הפכת לצלם במסיבות. כן, בסדר, יכול להיות. ואז משם כזה, בוא נוסיף. אבל כאילו זה מאוד... זה כאילו מראש מאוד מתועש, אז כאילו אני לא רואה בזה תחביב, כי אני נגיד שהתחלתי לצלם, אתה יודע, מסוג של אופנה כזה, כאילו כזה מגניב, וכל מיני דברים כאלה, ועוד כל מיני דברים שבראש לי שאני אוהב בצילום. כן. לא מסתם פשוט, כאילו, ולמגנטים. אבל הנקודה היא פה שתחביב זה משהו כיף. נכון. וזה מוזר שכאילו אתה מונע מעצמך לעשות משהו שהוא כיף מלכתחילה. אני מדבר נטו אליך עכשיו, לא לאנשים. כן, כן, אם כן. מישהו מכם מזדהה עם הדבר הזה, מעולה. אבל זה כאילו, זה העניין הקטן הזה של פאק, למה אתה לא עושה? כי כיף לך לעשות את זה. אני היום בנקודה כזאת שחלק מהדברים שאני עושה, כיף לי לעשות, אבל חלק מהדברים שאני עושה, אני עושה כי אני צריך לעשות. זה מקום אחר לגמרי. אתה עושה רק דברים שכיף לך לעשות. כן. אני חושב שזה באיזשהו מקום, כי כן שאלתי את עצמי את השאלות האלה, כן? זה לא פעם ראשונה שאני נתקל בשאלה הזאת מול עצמי. אני נורא נהנה כשאני רואה שזה מצליח. אם אני יושב 3 שעות, 5 שעות, היה לי בצילומים של UNI, למי שזוכר את המשקפיים שפרסמתי, נדיר. יצא נדיר. אחד מהזוגות משקפיים. נגנז? לא שנגנז, כי בסוף כאילו יצא טיל, יש לו 7 גרסאות קודמות שלא סבלתי. זה לקח לי 3 ימים לצלם את אותו זוג משקפיים. כשאחרות, יכול להיות שצילמתי אפילו באותו יום, עשיתי 2 סשנים ארוכים כאלה של 5 שעות כל אחד, ועריכה ביום אחר, אבל על הזוג משקפיים הזה פשוט לא אהבתי מה שיוצא. וסבלתי כל רגע. אתה הראית לי את הדוגמאות שלה לא אהבת? שכאילו לא אהבת אותם עד כדי כך כדי אפילו לא לשחרר. אני לא זוכר. כאילו, ממה שאני זוכר, אני לא כל כך זוכר כבר, בייחוד לא... אני זוכר שמה שעלה בטוח יפה, כאילו, אני זוכר שאהבתי, כאילו, זה נראה סופר מרשים וכזה בגבוה, לא עכשיו בצילום, אתה יודע, על הבבא, הסטייל אינסטגרם דיילייט. כן, לא, השקעתי בזה ממש, ופשוט, זה היה הזוג האחרון שצילמתי מבין 3, שזה יצר גם שיש לי כבר רף, לאיך זה צריך לראות. ופשוט... אז כאילו זה ליד. כן, וזה לא שם. ואני עושה וזה לא שם. ואני עושה וזה כאילו... נוצר לי תסכול של כאילו של לא בא לי. ממש לא בא לי לעשות, ופשוט כי התחייבתי למשהו, אז אני ממשיך, ואני מצליח זה גם לקוח. אם זה היה כאילו מישהו... אם אתה סתם לעצמך, יש מצב שהיית מוותר פשוט. שדרך אגב, זה גם יכול להיות תוכן, כאילו אם הצלחת לצלם את זה במקביל, שכאילו וואלה, לפעמים צריך עדיף להרים ידיים, מאשר לשרוף את עצמך. מאוד קשה לצלם את ה-BTS, behind the scenes וכאלה, כשלא הולך לי. ואני מרגיש שאני בתחושה כזאת של לא הולך לי, בכל צילום שאני עושה, עד הרגע שאני מצליח, עד שאני רואה שזה מתחיל להיות כיוון טוב. ואולי זה הנקודה שאני צריך לשחרר ממנה. יש לך להראות לי מה לא אהבת? כאילו, סתם כאילו הבן אדם הוא גם די פרפקציוניסט בכל מיני דברים כאלה, ויש מצב שכאילו זה נראה ממש ממש טוב. בוא נסתכל, האם שלחתי לך את זה בהזדמנות. פשוט לא התעכבתי על זה. בסדר, קצת תחפש את זה בינתיים, כי כאילו, סתם, האמת שבאמת מעניין אותי גם מה התהליך בזה, כי כאילו אף פעם לא יצא לי לדבר, מה שנקרא לעומק, עם צלם מוצר. אתה זוכר את כל זה? זה הלא טובות? כן, רק האחרון פה, זה הסופי, עם הסגול. אני אנסה להשקיע. לא עביד. אז מקסימום שלח את זה, אני אכניס את זה לעריכה במקום זה. אוקיי, זה כל אלה חוץ מהסגול נגנז? טוב, הראשון זה לא רלוונטי. אני לא זוכר מה זה הראשון. זה כאילו הסט. כן, זה הבנייה, ניסיתי לבנות. תראה, 2 נראה טיל. פשוט הוא לא ממש ממוקד על המשקפיים, אבל הוא נראה מאוד יפה. 3 לא התחברתי,
הוא נראה בלגן ולא ברור. 4 גם לא. ניסיתי מאוד ללכת עם המשקפיים. וכל השאר, כן. זה כאילו, אם אני 3 ו-4 לא מבין את הקונספט, זה גם לא מפוקס, בלי שום קשר. יכול להיות שפשוט כי לא הגעתי לשלב שאני עושה לזה פיינליזציה. אבל 5 פצצה, 6 פצצה, זה אתה בנית את הסט הזה, שזה כאילו... כן. פיזית? כן. אמרתי, אני אוסיף אם זה לא יהיה בפודקאסט ביוטיוב או בספוטיפיי, אז אני אבקש מאלכס להוסיף קישור לעמוד אינסטגרם שלי, וזה יעלה באחד מהפוסטים. אתה תיקח את הפרק הזה, אני אשלח לך אותו, ואתה תכניס בירולים תוך כדי, וזהו. Is that simple, מה שנקרא. אחלה. סתם, באמת מעניין אותי, זה כאילו מה שנקרא בפן האישי, בוא נדבר בצורה מקצועית, כי צלם מוצר אף פעם לא היה לי פה, ואני לא יודע עד כמה זה באמת מעניין אותי, העולם הזה כאילו מעניין אותי, אבל הוא כאילו נהיה לי כזה קצת too much, ודווקא אם מה שנקרא, במקרה הכנותי מראש, מישהו שממש אוהב את התחום הזה, איך נגיד מתחיל התהליך? כאילו, איך אתה חושב על מה ולמה? אז קודם כל, המשקפיים האלה... בוא נגיד, יש לך מלא חומרים לבירולים על המשקפיים, אז בוא דבר איתי ספציפי על המשקפיים האלה, כי אז יהיה לך להכניס לפודקאסט גם... כן, אני לא יודע, אין לי שם יותר מדי בירולים, אבל אני יכול, יש לי ממה להכניס. 3 הזוגות האלה ספציפית, אם אתה זוכר, דיברנו עם רן מ-UNI, שיביא לי זוגות שיש להם סיפור. משהו שמעניין שאפשר לדבר עליו. אז 3 היו עם איזשהו ערך. והיה לי מאוד חשוב להביא את זה קדימה, לפרונט, בתמונות עצמן. אז המשקפיים האלה, אני לא לגמרי זוכר, לדעתי קנגו קומה, שזה מעצב יפני, אדריכל, אני בשוק שאני זוכר את הדברים האלה, והלכתי והסתכלתי על הדברים שלו. הדבר הראשון, אמרתי, אוקיי, זה הקונספט של המשקפיים, בוא נראה איך אני בונה מזה קונספט לצילום. הלכתי להסתכל חומרים של האדריכל פשוט. אז ראיתי כל מיני מבנים שהוא עשה, הסתכלתי על השפה העיצובית שלו. אם ראית בתמונה הזאת, יש את כל א' פסים, מלא עץ כזה, זה חלק מהשפה שלו. אז אמרתי, אוקיי, איך אני מכניס את השפה הזאת לתוך הצילום מוצר? לקחתי קיסמים, והתחלתי לבנות מזה משהו שיראה כמו הבניינים שלו. ואמרתי, בוא נראה איך זה נכנס לתוך הסט. קיסמים? זהו, לא קיסם, איך קוראים לזה? שיפודים, שטוחים כאלה. צבעתי אותם בשחור, כדי שיהיה רקע כזה יפה שמשתלב עם הצבע של המשקפיים. זה נראה לא טוב בסוף. עבודת מחקר, כאילו, אתה נגיד סטנדגו, ניגש למוצר במקרה הזה, המשקפיים, זה אשכרה ישבת, חיפשת, קראת, ראית? תראה, יש בצילום מוצר כמה רמות לצילום. יש את הפקשוטים, שאתה מכיר, שזה עניין שהוא נטו, להראות איך המוצר נראה בצורה הכי שטחית, הכי מחירתית. למי שלא יודע, סתם תמונה על רקע לבן. נכון. שהמוצר נראה הכי נקי, בלי דרמה, בלי לעשות אותו יותר ממשהו, ובלי לעשות אותו פחות ממשהו. מאוד חשוב שזה פשוט ייצג את המוצר 100%, כדי שיהיה למחירה. השלב הבא זה השימוש שלו, אם זה דייליי, כאילו, מה אני מחפש? בסביבה הטבעית שלו, כאילו. כן, צילומי לייפסטייל, אם זה אופנוע, אז מישהו שרוכב עליו, אם זה שעון, אז המוצר בסביבתו הטבעית, הכי פשוט שיש. והשלישי זה קריאייטיב. בקריאייטיב זה יכול להגיע באמת לכל מקום. שם יש את העבודת מחקר. וזה גם, בדרך כלל, בקריאייטיב זה עבודות שהלקוחות לוקחים, כמו פה, 2-3 מוצרים, לא יותר מזה. לא עכשיו 20-30 קולקציה שלמה לעשות לזה, כי זה המחיר גם הוא בהתאם. ועושים עבודת מחקר, מנסים לחשוב מה הקונספט, מה מנסים להעביר, דרך מה מוכרים את המוצר הזה. מה הכוונה דרך מה? בסופו של דבר, הרבה פעמים אתה לא מוכר את המוצר עצמו, אלא מה המוצר מייצג, או מה המוצר נותן לך. אייפון, אתה לא מוכר את האייפון, אלא אתה מוכר את כל הסושיאל מסביב. או את הסטטוס. כן, בדיוק. שופופו. בדיוק. קוקה קולה, אתה לא מוכר את המשקה, אתה מוכר את החוויה של הלשתות. בירה, כנ"ל, ממש. האמת שבאופן כללי, אחד הדברים הכי טובים זה לא למכור את המוצר, אלא למכור את החוויה של המוצר. זה כזה א' ב' של ג' ד' במחירת מוצרים. לגמרי. אז אותו הדבר זה כשאתה בונה גם סט צילום, אתה מחפש את הדבר הזה של המעבר, בונה ממנו קונספט, יוצר, אם יש לך
2-3 רעיונות, אז יוצר גם איזה סטורי בורד לעצמך כזה, לראות איך פלוס מינוס זה יכול לראות. יש גם פעמים שפשוט לקחתי את המוצר והתחלתי להתנסות על הסט. לא היה לי קונספט מראש, היה לי כיוון כללי, ואתה מתחיל לדחוף דברים, מסתכל על זה ביחד ומתחיל להוציא דברים. לאט לאט לעשות לזה, כאילו... אתה עושה למשל, כאילו, לפני שאתה עכשיו מתחיל לבנות סט סקיצות כאלה, של בכאילו, כאילו נקרא לזה, מעין, לעשות פקשוט הכי פשוט שיש בארץ למוצר, סתם, בייסיק ממש, ולהכניס אותו למעין הדמיות בפוטושופ כאלה, כדי לא להתחיל עכשיו לבנות סט שלם ואז להתבאס עליו? זה נורא תלוי מוצר, התשובה היא כן, אבל זה נורא תלוי מוצר, יש פעמים שאני לא צריך את זה. שפשוט אני רואה מראש, יש לי כבר את הוויז'ן, אני בן אדם מאוד ויזואלי, אז אני מצליח לדמיין איך המוצר ייראה. אין מה לעשות, הוויז'ואל זה הגיע מאיפשהו. אחד מהתהליכים הוא באמת לקחת אפילו על נייר, אני לפעמים לא אוהב לעבוד בפוטושופ, כי זה כאילו הופך את זה כבר להיות יותר מדי. סקצ'בוק, להסתכל, לשים את המוצר לפניי, ולסרטט איזשהו משהו. אני ממש אומר את זה ככה, כי יש לי בי-רול של זה, עם הסרמוניק, המיקרופונים שלקחתי, ופשוט שמתי מולי על השולחן, וחשבתי על כמה קונספטים, ורשמתי אותם. אני בא מרקע של ציור וגרפיקה, אז אני יכול גם לצייר, אני יכול להעביר את מה שיש לי בראש לציור, ואני מוצא את הקונספט, ואז אני מעמיד אותו. והיה לי שם איזה קונספט של לגרום לאחד מהמקלטים לרחף, משדרים, לא זוכר. אז עכשיו אני חושב על איך לבצע את זה בסט. זה נותן לי איזשהו קונספט, אבל לא תמיד... האמת אבל נגיד עכשיו יכול מאוד לעזור כל העניין הזה של ה-AI. לחלוטין. אני פחות משתמש... יכול לעזור סלש אפילו לעזור... מפחיד. סתם עכשיו, אני כאילו, סתם דמיוני לגמרי, אותו מוצר של סרמוניק. כן. אתה בא, נכנס למיד ג'רני, כותב פרומפט נורמלי שאפשר יהיה לעשות באמת את הסרמוניק הזה, ואז אתה מקבל את התמונה, ויכול אפילו, סתם תחשוב, אתה מעמיד תאורה, רק על בלי עכשיו, פשוט לוקח טק ומחליף, מוציא מהפוטושופ, התמונה בנויה כבר, הגרפיקה בנויה, אתה רק מחליף את האלמנטים, טק, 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 טק. אז עשיתי משהו דומה, לא בדיוק, עם, לדעתי, מוצרים של ניבה אפילו, שסתם שצילמנו בזמנו במכבי, כי כל העניין הזה של ה-AI, אני עוד לא מכניס אותו ללקוחות, זה התנסויות שלי, לראות איך אני בונה מזה משהו שהוא יהיה בסוף מספיק טוב לצאת איתו ללקוח. כרגע, אם יש לקוחות שרוצים להיכנס לעולם הזה, זה עוד, הוא נורא ניסיוני. הוא עוד נורא לא ברור. האמת שכאילו מצד אחד, לעזוב את הרזולוציה, זה לא רק זה. כאילו סתם עכשיו אתה עושה קונספטים, כי זה יכול להיות מדהים. במקום לנסות לצלם או לעשות סקייצ'בוק. אתה עושה קונספטים, ואז בין מה שהיה יצא מהסיטואציה, והעומק, והזבי, והדיטלים, למוצר הסופי, בסופו של דבר, יכול להיות קצת פער גדול מדי, ואז לקוח יכול גם להתבאס. כן, זה עלול לקרות. זה משהו שצריך לזכור. במיוחד מהמקום הזה שבאמת ה-AI מג'נרט דברים שהם לא בהכרח אפשריים, נקרא לזה. כאילו, התאורה יכולה להיות פשוט פיזית, לא אפשרית על מוצר. אם אנחנו רואים צל, אפשר לעשות את זה בפוטושופ, אבל אני אתן את זה פשוט כדי שמי שמקשיב יבין על מה אני מדבר. צל מאוד חד, ואז התאורה על המוצר היא מאוד רכה, זה לא עובד עם אותה התאורה. התאורה צריכה להיות אחד מהדברים בשביל שיראו את אותו הדברים. אלא אם כן אתה יודע לכתוב פרומפט ממש טוב. מי שיודע לכתוב פרומפט ממש טוב, ראיתי פרומפטים של דברים שנראים לך פשוטים, וככה חפירה על משהו שהוא נראה לך, כאילו מה חפרת כל כך הרבה. כן. יש דברים שהוא עדיין לא מבין. אני ניסיתי לעבוד איתו ולרשום זווית למצלמה ואורך מוקד ומפתח צמצם וכל מיני שטויות כאלה. אין מושג על מה אני מדבר. אני מאמין שהוא יבין יותר ויותר. אם רוצים שזה ממש יעבוד כמו שצריך, זה כבר יהיה צריך להיות לדעתי איזשהו AI שהוא ספציפי לצילום, שתוכל להכניס לו ממש ערכים של מצלמה ושטויות. או שהוא פשוט תלמד עם הזמן, כי הוא לומד עם הזמן. כן. סביר להניח, כי תחשוב שכאילו אתה עושה, כותב, תקן, הוא לומד. כן. מהניסיון שלי כרגע הוא עדיין כזה עקום. בסדר, עקום. אם אתה זוכר את הפרק הראשון שעשינו, שרק פתחנו את הנושא הזה של ה-AI, ועם הדוגמאות המאפנות של התמונות שזה יכול לעשות, לעומת מה שזה עושה עכשיו, נכון. כמה זמן עבר? שנה?
משהו כזה. כן, אני חושב. זה פשוט לא נורמלי. הפער, ההתקדמות, זה כאילו, אתה יודע, הטכנולוגיה עד היום הייתה מתקדמת באיזשהו קצב כזה, נקרא לו חצי אחיד. לאט לאט ובזהירות, זה לא לאט ולא בזהירות. זה פשוט טס, וזה מחריד, וזה מלחיץ, וזה מפחיד. וכמו שהרבה אנשים אומרים, של-AI יהיה יותר שימושים רעים מאשר שימושים טובים. וזה לא בגלל שבאמת יהיה לזה סטטיסטית, סביר להניח שיהיה לו יותר שימוש טוב, אבל פשוט הרע, אתה יודע, זה כמו מלא אנשים שקטים ואחד צועק, אתה תשמע אותו. את השקטים לא שמעת, אבל היה 100 כאלה שם, צעק רק אחד, תשמע רק אותו. כן. אז זה same shit, אתה תשמע ותראה על המקרים הנוראים והרעים. הנה, דוגמים לך את הקול שלך, שולחים הודעה לאימוש או אבוש, תקשיבו, לא יודע מה, ככה וככה, אני צריך עכשיו, נתקעתי, לא יודע מה, תעבירי לי בביט, אני לא עם הטלפון, לא יודע, איזה שאיחרת בפיתה, תעבירי לי $100. היה כזה, האמת, ממש בשכונה שאני גר בה, משהו שעבר, ומישהי נפלה בזה בשכונה, והעבירה אחר כך כאילו, לכל השכונה תיזהרו. גם, באמת, הודעה של כאילו, אני צריך מזומנים, אם אתה יכול להוציא לי עכשיו, פה ושם. לא, עזוב, אתה לא הוציא לי מזאת, נתקעתי, לא יודע מה, משהו קרה עם החשבון שלי, לא יודע מה, תעביר לי, לא יודע, שהם כבר יחשבו עליך לחרטט את זה. אני לא איזה מישהו שהולך לעשות את הדברים האלה, אבל אתה שולח $100, סבבה? גם לא סכום שפתאום כזה ירתיע אותך, נגיד, או 100 שקל, אוקיי? אנחנו פה בארץ. כזה, $100. כן, 100 שקל, זה לא הרבה, נכון? אבל תשלח את זה ל1,000 אנשים. כן, מספיק 10%, וזה כאילו... כן, זה כבר עשית לעצמך קופה. זה מפחיד את הדברים האלה. זה באמת מפחיד. אתה יכול... לוקח תמונה שלך מהפייסבוק, וכאילו גם מג'נרט איזשהו שעשית סלפי, שאתה נמצא באיזה לא יודע מה. אז יש כאלה שאפשר... אם מישהו רוצה, באמת, אם הוא כבר עשה את הטרחה, לדגום לך את הכל ואת כל השטויות האלה, הוא יכול גם... כאילו אם הוא האקר, אם הוא קצת מבין, אז אפשר גם לשלוח הודעה כאילו דרך הוואטסאפ שלך, כאילו דרך הפרופיל לאינסטגרם, כאילו זה היה לדודה שלי, ממש מאוד... זה מלחיץ. כן. אז כאילו, עם כל הטוב, יש מלא דברים רעים ומלא דברים מפחידים, מה שנקרא כזה ככה. כמה שאני מחכה ומתלהב מכל דבר שנכנס מהיי הזה, ועוזר לי לתחום של העבודה שלי, כמו שלמשל, לא יודע מה, החבר'ה האלה מקאפס, הזה של הכתוביות. דרך אגב, למי שרוצה, מסתבר, אני אפילו לא ידעתי ולא אמרתי לכם, אבל אם אתם עושים תוכן, מה שדיברנו עליו בהתחלה, וצריכים כתוביות, קודם כל, והולכים כמו בני אדם במחשב ולא בטלפון, אוקיי? אז קאפס עובד גם בפרמייר וגם בדווינצ'י, זה מעולה, ואם אתם נכנסים מהקישור שאני שם לכם למטה, קודם כל יש לכם 10% הנחה, אבל מסתבר שה10% זה לא חד פעמי. זהו, יש לך פשוט 10% הנחה for life. שווה. אז מה שאני, לא ידעתי, אז מה שנקרא, אם אתם נכנסים, תשתמשו בקוד קופון אלכס, ותקבלו הנחה מטורפת, forever מטורפת, 10%, אבל לכל הזמן. אחי, זה כל שנה, זה חודש ונגיעה חינם. למה לא? זה מגניב, סופר שימושי וזה עובד מדהים. אחרי שעשיתי להם את הפרסומת וכל הדברים האלה, ותכנסו, תזכרו, כמו שאמרתי, את הקוד אלכס. הם התחילו עכשיו לעבוד, מסתבר, כי אני כל פעם, אני על תקן חצי בודק שלהם, וכל פעם שמציק לי משהו, אני כותב להם. כל דבר. עכשיו, תבינו מלא דברים, סידרו אותם בגללי. כמו למשל, המילה משכנתה ומשכנתאות, זה היה כותב את זה בשתי מילים שונות, הדבר הכי מעצבן שיש בארץ, ואני ממש ביקשתי שיסדרו את זה, אבל אני עכשיו התחלתי לעבוד עם המכללה הזאת, ועושים סרטונים על משכנתאות, ואין לי כוח לתקן את זה כל הזמן, אוקיי? use case ספציפי. אני שולח מה שאני צריך לי, זה בסוף עוזר גם לכם. אבל עכשיו אני מקווה שלא שורף יותר מיני דברים, אבל גם אם לא רעיון, מה זה משנה? הם עכשיו עובדים, על לחבר כמה דברים שזה פשוט מיינדפאק. אוקיי. הרי איך זה עובד? זה לוקח את הסאונד שלך, רק את הסאונד מפריד, פעם זה עושה גם וגם, אחרי כל מיני תיקונים. הוא לוקח רק את הסאונד, מעלה אותו, מוציא אותו קובץ ממש מאפן, בקראונד, מעלה אותו, ומתמלל את הסאונד. מה נקרא? זה כבר תומלל. מה זה אומר? שהטקסט כבר קיים. אז אם אתה למשל מצלם פודקאסט ארוך, ואין לך כוח להוציא טיזרים לפודקאסט, אתה מעלה את כל הפודקאסט, את כל השעה,
אוקיי? אפילו אתה רוצה לחסוך, כי זה עובד שם לפי דקות, אני לא יודע איך הם יעשו את הדבר הזה, אבל בגדול זה עובד לפי דקות. תעיף את הפתיח, תעיף את הסגיר, אתה יודע שזה באזור האמצע כל הדברים המעניינים, תחתוך, תעלה רק את זה, הוא יתמלל לך, יבחר את הקטעים הטובים, ויחתוך אותם. מוכנים לרילסים. עם הכתוביות. שמעתי כבר על כמה יש כזה באנגלית. כן. יש כזה. אנחנו מדברים בעברית. לנו אין פאקינג כלום. זה נכון. אבל כמה ניסית את זה בפועל? אני גם באנגלית. באנגלית ניסיתי פעם אחת למען האמת, סתם בשביל הספורט, כי עשיתי לחברה וכל התוכן שלהם היה באנגלית. כאילו שתי בעיות יש לי עם זה. א', איך הוא יודע אם משהו מעניין? איך הוא יודע אם יש שם נקודה? לא יודע. ב', הרי ChatGPT חכם, לא? באופן יחסי. ChatGPT עובד לפי... התשובה שהוא נותן לך היא בדרך כלל... הוא כל פעם בודק מה המילה הבאה הכי הגיונית שהוא יגיד. משהו, כאילו בקונספט, אם אתה מפשט את זה. הוא לא באמת יודע מה הוא אומר. הוא עובד לפי מה שהוא חושב שברשת, שיש לו הרבה פעמים נאמר לו אותו הדבר, אז אוקיי, אני אקח את זה, וזה התשובה שאני אתן. אבל אם אתה מעלה לו קובץ, נגיד כל האלה, אני לא יודע את השמות שלהם, אבל למשל גוגל וכל השטויות האלה גם עכשיו מתחילים עם זה. נכון. אתה שולח להם PDF מטורף עם שיחות... והוא מסכם לך. פגישות. מסכם פלוס הוצאה לפעולה. עשה משהו? אז הוא לא יגיד, זה הכי טוב, זה הכי חם לי, קר לי. כן, הוא מצליח לנתח אבל הוא יצליח לחבר לך דברים ולהוציא את הדברים האלה. עכשיו, בתוך פרמייר למשל, היום, שוב, אין מה לעשות, אנחנו דובר עברית, שפה שאומנם כנראה יהודים המציאו את כל הדברים האלה, אבל לא עושים בעברית. יש לך שם עריכה לפי טקסט. אתה לא צריך לערוך, אתה אפילו לא, אתה לא צריך לראות את הסרטון. כן, אתה מוחק שורה, הוא מוחק אותה גם מהווידאו. הוא מוחק, וכאילו הוא ממש עושה את זה טוב. וזה עובד, בדקתי, זה עובד, וזה עובד מעולה. את השקטים, את האיים, ביים, הוא יודע למצוא אותם. והוא יודע להעיף אותם. ואתה יכול גם, סתם דוגמה, לעשות לו חיפוש לפי מילים אם אתה צריך משהו. אז הבסיס קיים, והוא עובד טוב. פשוט בעברית אין כלום. ועל זה הם הולכים לעבוד, אני אמרתי לו בכלל. תקשיב, אם הוא עושה את זה, זה מיינדפאק, אוקיי? לא יודע איך תעשו את זה. תעשו איזה שיתוף פעולה עם ארטליסט, או איזה משהו, זה גם, הרי ישראלים. שיוסיף לך גם מוזיקה מתאימה כאילו למה שנאמר? אז הרי ארטליסט ישראלים, ומי שלא יודע, אוקיי? זה גם בין הסיבות למה אני נורא אוהב לעבוד איתם, לינק בסתם. האמת שיש לי לינקים, חודשיים מתנה, אני צריך לזכור להכניס אותו. אז אני עובד איתם, עזוב שהם ישראלים וזה כיף, הם באמת טובים ויש להם חומר טוב, ויש להם חומר ברמה כזאת, שאני בספוטיפיי לפעמים שומע שירים, שכאילו אני פאקינג שמתי אותם בסרטונים שלי. כאילו ברמה כזאת. יש להם מוזיקאים אמיתיים, יש להם דברים טובים. יש להם פלאגין לתוך פרמייר ודווינצ'י. לא יודע אם לדווינצ'י, לתוך פרמייר, יש להם כבר פלאגין בתוך פרמייר. אני עוד התעצלתי להכניס אותו, אבל הוא עובד מאוד דומה למושן אריי או משהו כזה. שיש לך ספרייה כאילו? שיש לך שם את הכל, ואתה פשוט לוחץ, וטק, זה נכניס לך את זה לסרטון. תעשו שיתוף פעולה, הפלאגין שלהם כבר קיים. תעשו שה-AI שלכם שתמלל, ידע לשים מילות מפתח, לחפש בתוך הדבר הזה, ולזרוק לך סיקוונס של בירולים, וסאונד, וסאונד אפקט, וכל הדברים האלה, שאתה יכול להגדיר לו גם מראש. דרך הארט גריד, נכון. היום דרך אגב זה יתחבר, אני צריך לבדוק, שאני לא משלם כפול, כי הם עכשיו בתוך ארטליסט, יש גם את הארט גריד וגם את הארטליסט ביחד, כאילו. הם אפילו, אתה יודע, הם קנו את מושן אריי. לא ידעתי. אז הם קנו את מושן אריי. אני משלם ארטליסט, יש לי עכשיו גם הארט גריד וזה? תבדוק. כי אני משלם גם וגם, אני לא יודע אם זה פתוח לי בגלל שאני משלם גם וגם, כי אני קניתי, בזמנו זה היה בנפרד. אני אבדוק. תבדוק. אם אתה משלם רק על הארטליסט, תבדוק. או שהם עשו איזה... קיצור, אני צריך לעצור ולעשות חיבוי לכל המנויים שלי, ולבדוק עוד פעם. פשוט מושן אריי, יש להם הרבה מאוד גרפיקות, שחלק הם לקחו אליהם, כי כבר יש להם טמפלטים של מושן גרפיקס וכל מיני כאלה, אבל זה לא הכמות שיש שם. אז אני עדיין משלם גם למושן אריי, אבל פוטג'ים ודברים כאלה, בפער, הרי הפוטג'ים של ארטליסט נראים הרבה יותר טוב, כאילו זה כזה לא נראה, בגלל שזה צלמים, אשכרה מצלמים ונותנים להם חומרים, זה נראה הרבה יותר סקסי, מאשר כל הסטוק פוטג' הפשוטים. זה מה שאני אוהב בהם. כן, יש נורא מראה לסטוק פוטג'. כן, יש לו... זה של כאילו...
האנשים הנכונים האלה. הוא לא זה, ולא זה, ולא פה, ולא שם, ואם אתה מחפש סבא, זה תמיד סבא כזה חמוד ומגניב. אם אתם מחפשים איך נראה פוליטיקלי קורקט בווידאו, סטוק פוטאג' לגמרי. אז בארטליסט, בגלל שזה צלמים, זה נראה אחרת, וגם כאילו אני אוהב שיש שם סצנות, ולאו דווקא פריים ספציפי. זה לא שוט אחד, אלא יש לך כזה קולקציה של דברים מתחברים. אם אתה נגיד, סתם דוגמה, עכשיו עשיתי משהו של עורכי דין, אז חיפשתי להם תוכן, אז כתבתי לויר או משהו כזה, ואז נגיד ראיתי איזשהו שוט ממש יפה, אתה לוחץ עליו, יש לך עוד איזה 50 שוטים מתוך היום צילום הזה, אז אתה יכול לבנות סיפור, ולאו דווקא להשתמש בשוט אחד מסכן. כן. וזה בפער הרבה יותר טוב, ולדעתי הרבה יותר חכם להשתמש ככה. אז קיבלתם גם פרסומת לארטליסט בלי שרציתי, אבל הם באמת טובים. זה ערך מוסף לכל מי שעורך ולא ידע משום מה. לגמרי ערך מוסף, אם אתם מה. רוצים, תשתמשו בלינק שלי, קחו חודשיים מתנה, אם לא, פשוט תשתמשו, הם ממש טובים למי שרוצה. באמת גם חרם על כל פעם, על הסטרייקים של הזכויות וכל הדברים האלה, חרם, ראש שקט. אני די, הפסקתי להשתמש כאילו זה beside the point, אבל נראה לי אני מפסיק להשתמש בסאונדים ומוזיקות בכל הרשתות החברתיות. לא בעניין אותי החשיפה שזה נותן, אני יודע שזה נותן חשיפה. אני מזמן לא עושה את זה. אני משתמש בשלי. אני גם בדרך כלל, כי אני גם אוהב גם להעלות תכנים שאני מדבר פה ושם וזה. אני חושב שאני מפסיק עם זה לחלוטין, בגלל מה שקרה עכשיו בטיקטוק, אז לא חצי, אבל כמה סרטונים שלי כבר עברו למיוט. אבל אתה יכול להחליף את השיר. כן, אבל אז הוא לא מתאים לקצב. הוא לא מתאים לקצב, ויש שם גם דברים שכאילו דיברתי, ופשוט שמתי את השיר ההוא ברקע, שעכשיו כבר אין להם. זכויות יוצרים באופן כללי, זה משהו שכאילו, אם אתם, אכפת לכם באמת ממה שאתם עושים, עדיף תהיו עם ראש שקט. אני ביוטיוב, היוטיוב שלי הרי זה יוטיוב עם מוניטיזציה, ושתי סרטונים מאוד מאוד חזקים על פוטושופ, פסולי מוניטיזציה, וזה לא מיליונים, אבל זה קרוב $1,000 בשנה נגיד. זה לא הרבה, אבל זה 3,000 שקל לפח, כאילו כל פעם, רק בגלל שנכנסתי למשהו רויאלטי פרי, בלה בלה בלה, בגדול נכון, זה היה חינם, עד שאחרי איזה שנה, שנתיים שזה ישב, החליט שלא בא לו. ופה, אם אתה משתמש, יש לך גם מסמך. כן, יש לך קונטרקט. אתה יכול להוריד חוזה לשיר. אם מישהו אומר לך משהו, היה לי בפודקאסט, השתמשתי בשיר, הוא כתב לי שזה שלי ללא זכויות, אין לי מושג למה, כי אני מוריד רק או מושן אריי או ארטליסט, ועשיתי ערעור, הורדתי את המסמך הזה, של השיר הזה, ושלחתי, חיבו לי את זה. שיר, שלך, מה אתה רוצה? קניתי, אני משלם על זה. אז זה משהו מאוד חשוב. איך הגענו לזה בכלל? אני לא יודע. כי דרך הקאט, בקאפס. נכון. אז כאילו תחשוב זה גשר. אני מעולה בלחזור לנקודה, אני לא יודע. זה טוב שיש כזה, אני צריך להביא אותך לכל הפרקים, שתשב בצד הזה, על זה דיברתם. אז תחשוב שהם עושים את השיתוף פעולה הזה, וברגע שאתה עושה את הדבר הזה, אתה פשוט לוחץ, וביי. ברור שזה לא יהיה מושלם. ברור שצריך לעשות לזה פינישים וכל מיני כאלה, אבל אתה בכלל משווה את הזמן וכמות העבודה. ודרך אגב, אוטופוד, שאני משתמש לפודקאסטים, הולך להיות אצלם גם. אני מבחינתי, אני אומר, כל מה שתעשו זה טוב, אני מעדיף שהכל יהיה במקום אחד, וקחו תרוויחו, לא אכפת לי, זה גם, אתה יודע, זה כחול לבן משלנו, לא לתת כסף לגויים. אז זה כיף לי, אני אוהב לפרגן גם, הנה, גם מפרגן להם בכל מקום, בכזה, למה? כי באמת טובים, וגם באמת, תשמע, זה מוצר טוב. ואם זה עובד, מלא. אתה לא מבין איזה רמת מדהים, כל זה התחיל הרי מכל הדברים האלה של ה-AI, כמה שיש דברים טובים שבאים, ואיך אנחנו משתמשים, וכמה כיף. פשוט הבעיה הגדולה, שזה, כמו שאמרתי, זה 7,000 פעם, לרוב זה באנגלית, או רוסית, ספרדית, ערבית, לצערי. כן, יש מלא. יש מלא, אין מה לעשות, it is what it is. אבל כאילו, זה מבאס, בעיקר בגלל שכנראה יהודי המציא את זה. אין מה לעשות. כן, דרך אגב, מה אתה אומר על היציאה החדשה הזאת של הסורה? אם כבר על AI עסקינן. ראיתי. שמעתי. זה עדיין לא בחוץ לכולם. באיזשהו מקום. אני חושב שזה יישאר בפנסי סטוק פוטאג'. אתה יודע, זה נורא יקר לעשות את זה. הבנתי שזה לא זול. אני שמעתי אחד הפודקאסטים שאני הכי אוהב, בזמן שעבדתם, הם אוהבים לדבר על טכנולוגיה וכל מיני דברים כאלה, שהוא אמר
אני לא זוכר אם זה כמה שניות, או פריים, או לא זוכר מה, אבל בוא נדמיין שזה סרטון של איזה 30 שניות, אוקיי? סבבה? מבחינת חשמל. Computing power וכזה, כן. כמה חשמל לקח לעשות את ה-30 שניות האלה? שמעת על זה? כן, שמעתי על זה, אני לא זוכר את המספרים. שנה שלמה של התנה של טלפון. דמיינו, אתם מתנים בלילה את הטלפון שלכם, שנה שלמה התנתם את הטלפון שלכם ב-30 שניות האלה. בגלל שמישהו רצה פינגווין מקפיץ כדורסל. כן, זה היסטרי. אתה מבין, זה גם סטופד, ממש. זה לא שעכשיו זה מישהו שהיה חסר לו פריים חייו, ולך תמצא ולא מצאתי ורציתי אותו הכי מדויק בעולם. כן, זה מישהו ששחק עם זה. או זה סתם כמה אנשים משועממים, שיושבים, וכאילו עושים את הדברים האלה. יש לך עכשיו, אתה יודע, לינק ג'ון הון, או קון ג'ון היל, או לא זוכר, סתם, זה נתתי מנהיגים של זה, אבל איזשהו סיני, איזה ג'קי צ'אן. ניסיתי להבין על מה אתה מדבר. וואו. שהוא סופר משקיען מטורף של, אתה יודע, שוק זה, וכל המשקיע בעסקים וכל מיני דברים כאלה, כבר ברח לי השם המקצועי של המושג הזה, קרן, לא זוכר, קיצור, איזושהי קרן מטורפת שמשקיעה וקונים עסקים ובלה בלה בלה. אוקיי. רוצה לשבור את NVIDIA וכולם וכל הדברים כאלה, ומגייס איזה 100 מיליארד דולר בשביל זה. בשביל להפיל את בשביל החברות... AI, בשביל AI. אוקיי. אם לא יותר מ-100 מיליארד. היה שם איזשהו סכום, כאילו שאתה אומר, מה? צריך, ממה שאני מבין, צריך... אז אתה מבין, זה כאילו, זה לא consumables. כן. צריך למצוא, עכשיו זה על תקן איזה מגניב. גם אותו GPT, זה כוח מחשוב מטורף, זה כאילו, סבבה, זה טקסט, זה יותר קל, זה כאילו הבייסיק של הבייסיק של הבייסיק. לעבור פוטאג' זה מלא פריימים, זה כאילו 24 מינימום בשנייה. הוא חייב, ממה שאני יודע, שיהיה לו איזה דאטאבייס גם לא קטן. אני לא יודע מה הוא עושה, אבל כאילו אני מדבר איתך על זה שכאילו כדי לנסות להתחרות, הוא צריך סכום כל כך מטורף, וזה כל כך יקר, זה פשוט לא נתפס מרוב שזה נורא יקר, ולא הגיוני, כי זה לא מה, גם כל הזמן מדברים שמה יתפוס, משהו שהופך להיות נגיש. נכון. אם זה רק לאלפיון העליון, זה לא יתפוס, זה אתם מבזבזים כסף. עוד פעם, מערת ביניים, כאילו, אני עושה את זה מלא, הוויז'ן פרו של אפל, המשקפיים, ראיתי בהתחלה כשזה יצא, כאילו היה כל סרטון שני בטיקטוק, אנשים עם הזה. וואו, כן. ואני אומר, וואו, כאילו, אשכרה, אוקיי, יש פה איזה משהו שכאילו פונה לצרכנים, וכאילו... לא, זה פשוט כל הסוקרים, כל היוטיוברים, כל החיים בללה-לנד. לא, הרבה יותר מזה. כמו שיש לנו פה בארץ, את החוק להגנת הצרכן, לא פתחת את המוצר, אתה יכול להחזיר תוך 14... בארצות הברית, או נראה לי ארצות הברית, אולי זה אירופה, יכול להיות שאני מתבלבל, אבל זה הרבה יותר מחמיר. אתה יכול לפתוח ואחרי זה... אתה יכול לפתוח, לבדוק, וכל עוד זה ב-14 יום, אתה יכול להחזיר. כולם יחזירו. הון, כאילו, באזור ה-85-90% של אנשים שיחזירו, אפל בהפסדים היסטריים על הדבר הזה. כן, זה כאילו... וכאילו, אתה אומר, אוקיי, כל מי שראיתי משתמש, כנראה שזה חזר, והוא לא באמת, לא קנו את זה. אז כאילו, כמה משתמשים יש לזה עכשיו? אני לא יודע. לא מספיק, לא יצרו מספיק. תשמע, זה גם אבל היה ידוע שזה מוצר... יקר, וכן, לא פונה לצרכן. אפשר לקרוא לו מוצר כניסה, כי זה לא מוצר כניסה, בשום צורה. אבל זה כאילו מוצר שכמו האייפון הראשון, וכמו אייפד? לא אייפד. היה אייפד. אייפד זה טאבלט. אייפוד? אייפוד. כל הדברים האלה, משהו, כל משהו האלה. זה מוצרים שאתה יודע, בהתחלה אתה לא גם מצליח לאכול אותה, ולא מבין מה קורה עם זה, ורק אחרי זה נכנס למיינסטרים והכל. אבל זה משהו שצריך לעבור תהליך, זה פשוט נורא יקר, נורא יקר. אבל אני לגמרי, אני חושב שזה פשוט לגמרי מבין את אני כאילו, אני אגיד לך גם, בוא, נחבר את זה שנייה, לא את זה, את הקונספט, נהפוך אותו לקונסיומבל רגיל, ונחבר אותו עכשיו לעולם שלנו, אוקיי? once באת, עזוב את אלה הגדולות האלה, אוקיי? יש סטייל רייבנד עכשיו. כן, של אקס-ריי ובאג. אם באג, מישהו מבאג שומע, אני ממש רוצה לעשות סקרה למוצר, אני ניסיתי לפנות אליכם, לא עניתם לי, אבל אני ממש רוצה לסקר את המוצר הזה, כי זה מוצר שאני חם עליו מפחיד. קניתי לפטופ, אוקיי? קניתי לפטופ של אפל, בלה בלה בלה, משהו נדיר, פצצה, כמה הכי גדול שלהם? 17 אינץ', אני לא יודע מה, נגיד.
הוא גדול, הוא ענק, הסבבה לאלה של צלמי סטיל שעושים תדרים וכל מיני כאלה, הכל טוב, זורם. צלמי וידאו שמתעקשים לערוך במק, בעיה שלכם, אתם תשארו ככה גבנים כל החיים שלכם, ותפס לכם הצוואר, לא יודע איך אתם הולכים עליו, זורם, הכל טוב. אבל אתה בא, לוקח מחשב יותר קטן, 15 אינץ' שלהם נגיד, שזה כאילו גם יותר נוח, גם יותר זה, טק מחבר כבל, שם משקפיים, ובובום, יש לך מסך ענק, איכותי וטוב, גדול, לראות את הכל. כן. אני חושב שדווקא, אני יודע שזה מלהיב. צריך ללמוד לכתוב עיוור וכאלה, כי אתה יכול להסתכל למטה, אבל צריך ללמוד לכתוב עיוור, ולזכור את הכפתורים שלך. אתה לא יודע ללמוד לכתוב עיוור? אני כן. יש אנשים שלא. הבנתי, אוקיי, לא... אתה לא יודע לכתוב עיוור? איזה מכוער אתה? לא, כי זה הפתיע אותי רצח, אני רואה אותך עורך שכולם ישמעו את זה, ככה מהר, ואני כאילו, מה, אתה מסתכל כל הזמן שאתה עורך? לא, אני כותב גם עיוור, זה לא... לא, הפתיע אותי שאתה, כאילו, כביכול לא יודע. לא חשוב. מה שבאתי להגיד, לדעתי דווקא העניין הזה של המסכים בגדול, בין הדברים הפחות, כאילו, משוכללים שהדבר הזה יוכל לעשות במציאות רבודה. כאילו יש... אני סתם אומר פשוט, זה מוצר שהוא יכול להיות רלוונטי, ונגיד, אם אני הייתי חברה שמנסה לעשות את הדברים האלה, ולקדם את הדברים האלה, אז כאילו, אני הייתי דוחף ספציפי לזה. נגיד, האקס-ריי, לא זה של באג מייבים מוצר, על אותו קונספט, אבל למוצר אחר, לאקס-ריי עשו משהו נדיר. יש להם, נראה לי שיש את זה אפילו בחלק מהמצלמות, פילטר ND מובנה, אבל הפילטר שם הוא יורד. אצלם זה פשוט מכת חשמל, והוא מוחשך. כן, ראיתי את הטכנולוגיה, לא ראיתי שזה אז תחשוב איזה נדיר זה, אתה שם עם משקפיים שהן כאילו מוחשכות ממש ממש בקטנה, כדי שיראו את המסך, כמו משקף שמש, אבל לא קיצוני. ואז אתה יכול להיות איתו כל הזמן, וזה נוח וזה סבבה. ואתה מתחיל לעבוד, טלק טלק, זה חשוך כמו שצריך, ואתה רואה מסך. את המסכים שלך כמו שצריך. עכשיו זה רק לזה. אתה שם, אתה יודע שאת אלה שאוהבים לראות איזה סדרה תוך כדי העריכה, לכל אלה שעורכים סטילס, חיים שלכם ממש טובים, מוזיקה תוך כדי העריכה, סדרה תוך כדי העריכה, פודקאסטים, למשל את זה, אם אתם עכשיו שומעים אותי, אני מקנה בכם. אני מקנה בכם. אתמול סוף סוף ערכתי משהו שקשור לסטילס עם מוזיקה. איזה מוזר זה. אני רגיל לעבוד אין מוזיקה, אין כיף, אין פאן. לא משנה. ראיתי את הסרטון שכאילו, על אותו השיר, איך צלם סטילס שומע את השיר כשהוא עורך, וזה השיר השלם, והוא כזה שר איתו, ואז איך הצלם וידאו, על אותו החלק. צריך לעשות איזה סרטון. זה חזק. אז כאילו תחשוב שדברים כאלה, עכשיו אתה שם את הדבר הזה, שם לך איזה סדרה מגניבה בצד, כן, הרמקולים שלהם, זה לא רמקולים שאתה יכול באמת לעשות לך איזה מוניטורינג נורמלי, אבל נגיד, אם אתה סתם שומע מוזיקה, אז יש לך גם מוזיקה פה, אתה יכול לשים גם את האוזניות, וכל מיני דברים כאלה. ברגע שזה משקפיים. זה מגניב, וגם, אתה יודע מה, זה גם בריא. עכשיו, אם אני לא טועה, שתי הגרסאות של המשקפיים שראיתי, הכי משוכלל, נגיד עם עוד איזשהו דבר כזה לצד. עכשיו, אני שם בצד את הכיף שאתה יכול לעשות עם זה בתור לצפות טלוויזיה וכל מיני כאלה, ואני כאילו מדבר רק עלינו בתור עבודה, סבבה? עולה נגיד באזור 1,600 שקל, סתם, פחות, עולה פחות, אבל 1,600 שקל, אני אגיד לך את האמת, אם אומרים לי שזה דלטה E2, 100% sRGB, כאילו כמו מסך מקוייל אחוש שרטוטה, ועולה 3,000 שקל, אני קונה. אני לא ממצמץ. מחיר, משקל, וחיי סוללה, אם יש לזה... אתה מחובר למחשב. כבל. אתה מחובר למחשב. אז לא, אז אני אחכה שזה לא יהיה מחובר למחשב. שזה יהיה חיבור, לא יודע, וי-פיי, בלוטוס. יש כבר כאלה שעובדים מצוין. נראה לי, אתה לא רוצה את כל האובר וי-פיי, בלוטוסים על המוח שלך. עדיף שיהיה לך בכבל. שיהיה אופציה, נגיד. שיהיה לך את האופציה. הוויז'ן פרו הזה בכבל? יש לו הסוללה שלך פה במוח. או, סליחה, הסוללה שלך, יש להם כבל עם סוללה. לא יודע, זה מוזר לי קצת. יש להם כבל עם סוללה. כולם, אתה חושב שכולם באלחוטיים? כולם או סוללה מובנית, או זה. אני לא יודע על הוויז'ן פה, למטה קווסט 2, 3, לא יודע מה. מובנית, סוללה במוח. נכון, בגלל זה כבד. בגלל זה אני אומר, המשקל חייב להיות קל יותר.
אני לא רוצה בלוטוס ווי-פיי וזה ככה, דבוק לי על החיים. לא רוצה. אנחנו הולכים שעות על גבי שעות. אתה לא רוצה... אנחנו גם ככה, עם כל הטלפונים וכל הדברים האלה, נהיה לי עוד איזה 20 שנה קדימה, לא יהיה יותר ילדים. כל הביצים של כולם מקבלות קרינה מהיום הראשון שלהם. עזוב, זה לא... אתה יודע, יש מלא אנשים אומרים, אל תתין את הטלפון שלך שאתה הולך לישון ליד המיטה, אז אתה רוצה לשים על המוח בזמן... אחי, אתה עורך איזה, אתה יודע, עורכים יושבים 8-9... אתה צודק, אבל לדעתי זה יעשה את זה... כי הנקודה, מה קורה? אין לי בעיה, אני זורם איתך לדברים של כיף ופן. לא, כי אני אומר, ה-use case של לעשות מסכים נוספים למחשב שלך, הוא תכלס מאוד קטן בעולמות ה-VR וה-AR. לדעתי אתה תוכל, יהיה לך הרבה יותר דברים שתוכל לעשות במציאות רבודה עם המשקפיים האלה, ואם זה עובד רק כשזה מחובר למחשב, הוא מגביל אותך רצח. אני מבין מה אתה אומר, אבל, ל-X-Ray, אם אני לא טועה בשם שלהם, יש להם כמו פאוורבנק קטן כזה, שהוא כאילו עם האנדרואיד והמוח וזה, והוא כאילו לא מחובר. אתה שם אותו בכיס, כן כבל, אתה שם אותו בכיס, ממש כמו הטלפון שלך, רק פשוט תחבר שתי טלפונים, משהו כזה קצת יותר קטן. כן. כן, קופסה קטנה כזאת, ואז כאילו, אתה לא צריך אותו, הוא מחובר לטלפון ולכלום, כי הוא עובד אם הוא מחובר או לטלפון או למחשב. כן. ככה זה סתם משקפיים מטומטמות. אז כאילו, זהו נותן לו את האופציה להיות בלי כלום. כן, לשים עליו גם מערכת אבל תחשוב, כאילו, איזה יופי, נגיד, זה גם נורא חסכוני בסופו של דבר, כאילו, מבחינת, אתה רוצה, אם אתה סתם, כאילו, עובד על מחשב, אתה יכול להביא לך לפטופ, אחלה לפטופ טוב, בכיף לך יכול לשבת, לא יודע מה, על ספה נוחה, בכיף, שם, עובד, ולא מקופף, כי זה ממש דופק, תקשיב, כשאני מדי פעם צריך לעשות איזה משהו בלפטופ, כי יש לי איזה, לא יודע מה, ואין לי סבלנות לחבר אותו, או נייר אותו כאלה, אחי, אני לא יודע איך אנשים עובדים ככה, אני לא מצליח להבין את זה. אני כאילו, יש לי סטנד כזה שמעלה אותו, ככה, ואז יש לי במקלדת כפתור כזה שהוא עובר לי מהמק, שהמקלדת כאילו והעכבר, הם מתאימים לי גם וגם. כן. לינק בזה, סתם. אז זה גם אחלה מקלדת של לוג'יטק. ואז כאילו אני יכול לעבוד איתו, והמסך שלו קצת למעלה, כי אחרת זה דופק לך את זה. ופה פתאום אתה מקבל מסך מקצועי, שתי מסכים, שם לך איזה משהו, שם לך כמו, אתה יודע, הרי ההוא של אפל, אתה הולך בבית, משאיר לך מסכים וכל מיני שטויות כאלה אם אתה רוצה. אל תעשה כזה משוגע, סבבה, לא צריך כזה משוגע, אבל שאתה מבין את הספייס שלי, את ה-3D ספייס שלי, כאילו את ה-360 של הראש שלי, שנגיד אם אני עושה ככה, אז יש לי פה משהו, אם אני עושה ככה, יש לי פה משהו, ואם אני צריך פה, אז יש לי פה משהו, שלא יראה את זה, כאילו, זה כמו אם באמת הסתכלתי, כאילו באמת יש לי שם המסך, אז זה מגניב. תשמע, זה מתחיל להיות, וואו. אז באג, אם אתם רואים, או מישהו שעובד בבאג, או מישהו שמכיר מישהו שנמצא בבאג, אני רוצה את המוצר, אני חייב לסקר אותו. מעולה. כן. יש לנו משהו חכם להוסיף, כי כאילו אנחנו חופרים כבר הרבה זמן והבטחנו פרק קצר. נכון, על ה-AR לדעתי סיכמנו את העניין. כאילו אין עכשיו, זה דעות, אני לא יודע. בוא נראה אותך בהצלחה, מחזיר את זה עכשיו. אין לי מושג מאיפה זה הגיע. כאילו זה עדיין הגיע מאותו נושא, אבל לאן התקדמנו משם, אני לא זוכר. שזה הקאפס. נעשה דבר כזה. בגלל שאנחנו חצי התחייבנו לאנשים לפרקים קצרים יותר, כי כל הפרקים שלי ארוכים רצח. אז ההמשך בפרק הבא. אנחנו פשוט נעצור, נעשה הפסקת סיגריה, אני, ונקליט לכם... לא חינוכי. לא חינוכי סיגריה. אני לא חינוכי, אני הבן אדם הכי לא חינוכי שיש. נכון, אתה אמרת לי את זה לפני הפודקאסט. אני לא קורא לפודקאסט סיגריה וקפה. אני פשוט, אני יוצא, בחירה שלי, זה לא בריא. בואו, תכתבו בתגובות, אני יצאתי לו פשוט שיהיה כזה סניפץ מתוך פודקאסט, כזה פודקאסט קצר, של כזה, לא יודע, שהשם שלו זה על קפה וסיגריה, או משהו בסגנון. אם זה נראה לכם לא חינוכי ולא בסדר. עכשיו כולם יצאו כבר לפני זה, עזוב. קיצור, חברים, היה כיף. בפרק הבא, שיעלה בהמשך, מאותו מקום, אנחנו נדבר על משהו אחר. לעדשה, כן? זה נראה לי, אחרי זה יבדוק את זה, זה כל כך רחוק שאני מסתכל על המסך, שנראה לי זה תופס. אבל לא סגרו את זה, אני אנסה בכל זאת לעדשה. קיצור, לא משנה. חברים, תודה, היה כיף, ואנחנו ניפגש בפרק הבא. יאללה, ביי.